אוקיי, שומעים? כן. טוב, בסדר, אז דיברנו. יופי, הגענו לטיפול. אוקיי, עכשיו תראו, אם אני עכשיו רוצה לסדר, אם אני רוצה לסדר את מתן הנוזלים לשלוש ארוחות. אני רוצה לסדר את מתן הנוזלים לשלוש ארוחות. ככה. לא שלוש ארוחות. שלושה מרכיבים של ארוחה אחת. בסדר? בואו נגיד עכשיו, אנחנו מגיעים לארוחת צהריים, אנחנו רעבים, נכון? נכון או לא? אני כן, אתם יודעים שאתם רוצים. ממה נהוג להתחיל ארוחת צהריים במקומות שמכבדים את עצמו? מנת פתיחה, נכון? מה זה מנת פתיחה? בשביל מה? כן, כן. זה להשביע את הרעב הראשוני, נכון? זה להשביע את הרעב הראשוני, בסדר? להשביע את הרעב הראשוני. מה זה מנה עיקרית? זה להגיע, כן. זה להגיע לסובה. כלומר, אוקיי? ועכשיו, מה הולך בסוף? קינוח. מה יש קינוח? אולי כן, אולי לא. תלוי, נכון? יש כל מיני שיקולים. יש כל מיני שיקולים בעד הקינוח, יש כל מיני שיקולים בעד נגד קינוח. בסדר? עכשיו בואו תראו. עכשיו בואו נלך עכשיו, אוקיי? מה המסעדה הערבית הכי קרובה פה? הכי קרובה, מסעדה ערבית הכי קרובה פה. נגיד יפה, בסדר? אתה יושב במסעדה ערבית, אתה עוד לא הספקתי להתיישב, מה אתה מקבל? סלטים, סלטים. מלא. מלא סלטים, בסדר? אבל כל הסלטים אותו דבר. אם אני מסתכל ימינה ושמאלה, שולחנות קיבלו בדיוק אותו דבר. אותם סלטים, ואגב, אחת לא שאל אותם, כולם קיבלו אותו דבר. בשביל מה? כי סלטים מתאים לכולם, אוקיי? וזה מצביע את הסוב הראשוני. זה דבר אחד. דבר שני, מה, סבנו, אבל סבנו קצת, עדיין לא עד הסוף. מה צריך לעשות עכשיו? להמשיך לאכול. צריך מנה עיקרית. מה לגבי מנה עיקרית? מנה עיקרית כבר לא זורקים לך כמו כולם, נכון? היא צריכה להיות מותאמת אישית, נכון? אתה לוקח תפריט, אתה מסתכל מה מתאים לך ואתה אוכל, נכון? מה עם קינוח? קינוח, אתה מסתכל כבר, מתאים לך, לא מתאים לך, יקר לך, זול לך, בדיאטה, לא בדיאטה, יש כל מיני, בסדר? אוקיי? אותו דבר. אם החולה עכשיו, צורך העניין, מגיע למיון בהיפובולמיה, או נגיד גובל בהיפובולמיק שוק או היפובולמיה משמעותית, בסדר? איך שהוא נחת במיון, מה הוא מקבל? מנת פתיחה. איך נקראת מנת הפתיחה שהיא אחידה לכולם? היא נקראת fluid resuscitation, כלומר החייאת נוזלים. זאת מנת פתיחה, החייאת נוזלים. אם הוא מסתכל ימינה ושמאל על השכנים שלו שגם הגיעו בהיפובולמיק שוק, הם מקבלים אותו דבר, ואף אחד לא שאל אותם, מתאים להם או לא מתאים להם, אוקיי? נותנים נוזלים איזוטונים, קריסטלואידים. עכשיו, מה זה הקבוצה הזאת קריסטלואיד? קריסטלואידים זאת תמיסה, שמן הסתם זאת תמיסת מים, שמה שיש בתמותה תמיסת מים, יונים מומסים פשוטים, נתרן, כלור, גלוקוז, שזאת מולקולה, אבל זאת עדיין מולקולה קטנה. אוקיי? מה אופייני לקריסטלואידים? באופן כללי, כלומר, מי מלח למיניהם, כי זה לא רק מלח NAC, זה יכול להיות מלחים אחרים, בסדר? שמה שאופייני כאן זה דבר הבא. קריסטלואידים הם מאוד מאוד נוזלים, נזילים, נוזלים. המרכיבים שלהם, איונים ומי מים, הם מאוד מאוד קטנים בקוטר. כלומר, מולקולות מים ואיון מפורק, איונים מפורקים, הם מאוד מאוד קטנים. הלחץ שיש להם הוא ריכוז, למעשה לחץ אוסמוטי בלבד. אין להם בהם שום דבר אחר. לחץ אוסמוטי. אוקיי? אוסמוטי, כן. כלומר, מפל הריכוזים. עכשיו, מה טוב להם על ידי... על ידי קריסטלואידים אפשר לעשות fluid resuscitation מהיר. אתה יכול להזרים לחולה ליטר או שניים תוך חצי שעה שעה. למלא. מה החיסרון הגדול שלהם מהנפח שהזרמתי? עכשיו, שני שליש מוצאים את עצמם אקסטרה וסקולר,
כבר לקראת סוף השעה. כלומר, נתתי ליטר, נפח האפקטיבי, קיבלתי 300 cc בלבד. אוקיי? כלומר, אני נתתי לחולה, עכשיו נגיד 2 ליטר, אוקיי? לחץ היטרוסטטי בצד האופקי של הקפילרה מיד עולה, מה זה עושה? זה מבריח את הנוזלים לפריפריה. כלומר, מתוך ליטר שנתתי בהרצה, רק שליש אפקטיבי, שני שליש כבר בחוץ. זה החיסרון שלהם. כלומר, הם זולים, הם נגישים, הם נורא קל להזרים אותם, אוקיי? אבל זה החיסרון שלהם. הם בורחים מחלל אינטרווסקולרי לחלל אקסטרווסקולרי. רק שליש הוא אפקטיבי לבניית לחץ דם. סוף העניין, אם חולה תימם ליטר, הוא צריך לקבל 3 ליטר בחזרה. של קריסטלואין, של קריסטלואין. אוקיי? כן. אוקיי? אז זהו. זה, כן. עכשיו, איזה קריסטלואידים מתאימים להחיית נוזלים? רק סלין או רינגר לקטט. אוקיי? רק מה שמתאים להחיית נוזלים, רק סלין 0.9 או רינגר לקטט. שתי תמיסות איזוטוניות. אוקיי? אגב, מה ההגדרה של תמיסה איזוטונית? אם אנחנו הולכים עכשיו טיפה יותר להעמיק את זה, אם האוסמולריות שלנו בין 270 ל-300, תמיסה בין 250 ל-350 היא תמיסה איזוטונית. כלומר, יכולה להיות 260, יכולה להיות 290, למשל, יש תמיסות שאפילו קצת פחות. כלומר, בין 250 ל-350 היא תמיסה איזוטונית, מיליוס מול לליטר. מה התמיסה היפוטונית? אוקיי, המסקנה פה לא קשה מדי, פחות מ-250. כל תמיסה תסתכלי פעם, תסתכלי על זה. כן, למשל, זה בערך 7.9 נראה לי, זה משהו כמו 3.2. ותמיסה היפרטונית מן הסתם, היא מעל 350, מעל 350. אוקיי, עכשיו תראו על, תסתכלו. למה רק שתי תמיסות האלה? אוקיי, קודם כל כאיזוטוניות, המרכיבים שלהם מאוד מאוד דומים למרכיבים של הפלזמה. אוקיי, עכשיו, מה זה סלן? סלן זה מים, כלור ונתרן, זהו, נכון? מה זה הארטמן? אם אני משווה סלן, נגיד נשאר במסעדה ערבית, אם אני אומר סלן זה חומוס טהור, הארטמן זה חומוס עם חריף, זה הכל. זה אותו, זה עדיין חומוס, כי הבסיס להארטמן הוא עדיין סלן. נתרן, הרוב זה נתרן וכלור. אבל יש חריף מלמעלה, ממה מורכב החריף? אשלגן, קלציום ולקטט, אוקיי? אבל זה לא לקטט מלקטיק אסיד. הלקטט הזה הוא הופך לביקרבונט בגוף, אוקיי? לכן ההבדל בין סלין להארטמן, ההבדל הדק, בסדר? לעקרונית, להחיית נוזלים, אפשר לתת חומוס, אפשר לתת חומוס עם חריף. זה עדיין מסביע. מה ההבדל? אוקיי? אז תמיד הסתכלתם שעל סלין כתוב סלין 0.9, הבנתי. אף פעם לא הסתכלתם כמה טוב על האוסמולריות, עכשיו ידעתם שיש אוסמולריות. הנתון המעניין שכתוב שם, זה בטוח לא הסתכלתי, מה ה-pH שלו. ה-pH של סלין הוא פחות או יותר 5-4. כלומר, הכלור שקיים שם, זה יום חומצי. כלומר, הוא תורם לחמצת של החולה. אז לפת סלין, ועכשיו עוד פעם, בשנה ב', אני בדרך כלל לא מספר את זה. למה? כי מוקדם לדעת להם, אוקיי? עכשיו אתם כבר בקורס על בסיסי. עוד פעם, שתדעו. סלין 0.9 זאת תמיסה חומצית. אם אתם לוקחים חולה, בחמצת מטבולית מראש, אתם יכולים להחמיר את החמצת שלו. אם אתם לוקחים חולה בבססת מטבולית, זה הטיפול בו, למה? כי איון כלור, האניון השלילי, שהוא חומצי, הוא מחליף בגוף את ביקרבונט, שהוא האניון הבסיסי. לכן הטיפול בבססת מטבולית הוא לתת סלין. לא בתור החיית נוזלים, בתור טיפול בבסס. אז זה לגבי סלין. אגב, עוד משהו, לגבי סלן שלא ידעתי, אוקיי? יש לי חולה היפונטרמי, נגיד, לא נגיד 130,
ואתם מקבלים הוראה מהרופא לתת לו סדל אפיסטייש. ואז אתם אומרים, בשביל מה? הוא היפונטרמי, אני רוצה לתת לו סדל יותר, אבל אני נותן לו בדיוק מה שיש לו אותו דבר. התשובה היא לא, למה? כמה נטרן יש לנו? גז. 135-145. כמה נטרן יש בסרן? מישהו פעם מסתכל? 154. ב-0.9. 154. זאת אומרת, אני נותן לו סרן כי נטרן יותר ממה שיש זה. אז איך הוא איזוטוני? איך 154 איזוטוני לעומת 140 שלי? אוקיי? התשובה היא שלי, בדם, אין לא רק נטרן. שנטרן, סגן, קלציום, מגנזיום, גלוקוז, הכל ביחד, זה צריך להיות יותר מזה. אבל כשאני בונה מסמולרת רק על סמך סלעים, אז אני צריך 154. לכן, סלן אפיסטיישה זה גם טיפול טוב בהיפונטרמיה קלה. היפונטרמיה קשה, מה צריך לתת? 3%, כן? אוקיי? אבל בהיפונטרמיה קלה, סלן אפיסטיישה תמיזה מצוין. לכן, אוקיי, סלן אפיסטיישה, אנחנו חוזרים עכשיו. תמיסה מצוינת לפלויד ריסוסיטיישן, אחיית נוזלים, איזוטונית. תמיסה טובה לטיפול בבססת מטאבולית. אוקיי? ותמיסה לא כל כך טובה בחמצת מטאבולית קשה. בסדר? למה היא עוד לא טובה? אוקיי? היא טובה לפלויד ריסוסיטיישן, היא לא טובה למיינטננס. למה? תנסו לחיות שבוע על חומוס. מיינטננס, כלומר, אם אתם חולה בצום עכשיו 3 ימים, אם אתם נותנים לו סלן 0.9 בלבד, מה אתם עושים לו? אתם מפציצים אותו בנטרן, לא נותנים לו גלוקוז, נכון? אוקיי? זה כמו לחיות על מנה אחת, על חומוס בלבד שבוע, בסדר? לכן, בתוך תמיסת תחזוקה, מיינטננס, ההחזקה היא לא טובה. היא טובה להחייה, בסדר? הרטמן, או רינגר לקטט, האוסמולריות שלה איזוטונית, אוקיי? ההרכב האלקטרוליטלי שלה יותר עשיר, כלומר, אם ידוע שאיבוד הנוזלים עם הרכב אלקטרוליטלי עשיר, כמו למשל דימום, או איבוד גסטרו-אינטסטינלי, אוקיי? הרטמן זו תמיסה מצוינת, כי היא מגזירה גם השלגה סביב 4 מיליאקוויוולנט, גם קלציום, וההבדל הגדול מאוד הוא בלקטט. לקטט הופך לביקרבונט, כלומר, זאת התמיסה שיכולה לתקן את חמצת מטאבולית. למה? כי בגוף היא מייצרת ביקרבונט. זה ההבדל בין סלן ל... אוקיי? שוב, מצוינת לפלויד ריסוסיטיישן, לא טובה למיינטננס. למה? תחיו עם חומוס עם חליף שבוע. גם לא טוב. מה חסר? משהו מתוק, נכון? יפה. עכשיו, תמיסה גלוקוס 5. גלוקוס 5%. על פי הגדרה היא תמיסה איזוטונית. אם תסתכלו עליה, אוסמולריות שלה 260. כלומר, זה כן נכנס בטווח. למה לא לתת לחולה פלויד ריסוסיטיישן על ידי גלוקוז? ובאמת לא עושים את זה, אוקיי? קודם כל, זה טוב. מה זה? לא רע. האם טוב להתחיל ארוחה ממעלה? לא ממש עובד, נכון? נכון, אולי טוב. עכשיו תסתכלו, אם אני, מה כתוב על הסכין? גלוקוז 5%, 260 מיליאוסמול. כלומר, תמיסה איזוטונית, אז תיתן, מה קורה? ברגע שמולקולות גלוקוז מגיעות לפלזמה, גלוקוז זה כמו סוכריות שזרקתי לקהל. מה הקהל עושה? תופס אותו, בסדר? אם אני נותן גלוקוז, גלוקוז מהר מאוד מנוצל על ידי תאים, ובתוך הפלזמה נשארת מים נדלילים. כלומר, גלוקוז מתנהג בצורה איזוטונית. אין ויטרו, זה תמיסה איזוטונית. אין ויבו, בתוך הגוף, בתנאי מעבדה, זה איזוטונית. אין ויבו, בתוך תנאי הגוף, בגלל שגלוקוז מנוצל, המים שנשארים שם מדללים את האוסמולריות. כלומר, בפנים הם מתנהגים כמו תמיסה היפוטונית. לכן, גלוקוז לא מטפלים בהיפוולמיה אף פעם. אז למה היא קיימת, התמיסה הזאת? כי היא טיפול ל... היפוגליקמיה קלה, לא, זה לא היפוגליקמיה של 40, זה היפוגליקמיה פולית, או להיפרנטרמיה. כלומר, אם לחולה יש נטרן גבוה, אז כדאי לתת לו גלוקוז, כי הוא מדלל את הנטרן שלו.
כביכול בהיפרנטרמיה שהחולה היפרוסמוטי. אני צריך לתת לו תמיסה היפרוסמוטית כביכול. אין הטרנפן. מה זה? הטרנפן. לא, בנטרן אין בכלל. בסדר? גלוקוז 5%. זהו. אוקיי? לכן התמיסה הזאת היא לא מתאימה לפלויד רסוסיטיישן, אבל היא מתאימה להיפוגליקמיה והיפרנטרמיה. מה הסמנטים? מה זה? 230. היא זאת. אני לא זוכר בדיוק, אבל זה בין 200, לדעתי 270. אוקיי, אבל ממש, גם אף אחד לא אפשר לכם את זה במבחן, מה שכנראה, תסתכלו סתם בשביל הסקרנות על השקיות שתגיעו בערב לעבודה, או מחר בבוקר. טוב, אוקיי, כל מה שאמרתי לכם רשום כאן, זה אנפיסטיישן עם גרלקטט, גם גלוקוז. אוקיי, מה עושות תמיסות היפוטוניות? יש להם זכות קיום, אוקיי? עכשיו תראו, ברגע שסיימתי פלויד רסוסיטיישן, הגעתי למנה עיקרית, נכון? מנה עיקרית צריכה להיות מיינטננס. מה זאת אומרת, בן אדם מסתכל בתפריט ובוחר מה מתאים. עכשיו, מה קורה כאן? אני מסתכל בתפריט שלו. מה התפריט שלו? איך אני יודע? הרי פלויד רסוסיטיישן אפשר לתת בליינד. יש חולה, פתחתי עירוי, נתת נוזלי, אוקיי? אם אנחנו עכשיו מדברים על תעולות סיעוד, מה עם פתיחת עירוי? פריפרי מותר לכם לפתוח, נכון? יפה. אוקיי? אז מה זה לפתוח את הפריט של החולה? לבחור מה מתאים לו? לקחת לו בדיקות דם. לקחת את הכימיה שלו. לקחתם כימיה. מה אגב לפעולות סיעוד לבדיקות דם? פעולות סיעוד לבדיקות דם. מותר לכם לקחת דם או לא? מותר לכם להחליט על לקיחת דם? כן. התשובה היא כן. בבירור מולה לסיעוד וכל הקמפיין שהיה פעולות סיעוד, אחיות מוסמכות רשאיות לפתוח עירוי, לקחת בדיקות על... וזאת פעולת החלטה, זה לא רק פעולת ביצוע מנואלית, מותר לכם גם לעשות, אגב, לדעתי, עוד פעם, תתכוננו כשתהיו במבחן ממשלתי, למרות שזה יהיה עוד שנה, אתם עוד לא חושבים על זה, זה יגיע זמנכם, אוקיי? תחשבו על פעולות סיעוד, הרבה פעמים עושים מבחן על סמך פעולות סיעוד ופעולות חריגות שרשומות לכם בתוך הזה. יש פה רפואה דחופה, רפואה דחופה, פעולות סיעוד השנה הקודמת התרחבו בצורה בלתי רגילה, הוסיפו את ההורדה מהקרש ומתן דינטולין וכל זה, כל זה הולכים לשאול אתכם, בסדר? אני לא יודע, אני לא יודע בוודאות, אבל יש לי תחושה, בסדר? כלומר, ממש תתכוננו על פי פעולות סיעוד. מה זה? כדאי. אוקיי, בכל מקרה ככה, אז הרכבת עירוי ומתן נוזלים זה כלומר פעולות סיעוד, אבל בשלב של פלויד רסוסיטיישן. עכשיו, אני לקחתי לחולה בדיקות. עכשיו, בדיקות, כלומר, צריך לתת לו מוזלים, מה שמתאים לו כבר. עכשיו, מה מתאים? סלן 0.45, זה כבר תמיסה פסולה לפלויד רסוסיטיישן, למה? כי היא היפוטונית, אוקיי? האוסמולריות שלה בערך מ-40-50. אוקיי? אם אני אזליף אותה בצורה מהירה, מה היא תעשה לתאי דם? היא תפוצץ אותם, זה יגרום ל... זה יקרוב להימוליזה, למה? כי ברגע שאתם הורדתם באופן דרסטי את האוסמולריות של הפלזמה, מי פלזמה ייכנסו לתאים, זה יגרום להימוליזה. אז לפלויד רסוסיטיישן זה פסול. זה כן מותר בטפטוף איתי למיינטננס, באיזה מצבים? סלן 0.45. למשל, אם יש לו חולה היפרגליקמי והיפרנטרמי, היפרנטרמי. יש לו גם גלוקוז גבוה, שאני לא יכול לתת לו גלוקוז 5, ויש לו גם סלין, ויש לו גם נתרן יחסית גבוה. אני לא רוצה לתת לו סלין 0.9. אז זאת תמיסה שתהיה מתאימה. לא תמיסה מאוד מאוד שכיחה, אבל לתת אפילו נגיד 2, בין 2-3 ליטר לחולה המתאים, בטפטוף איתי היא תמיסה מצוינת. למי אסור לתת אותה? לחולה שסובל מלחץ תוך גולגולתי גבוה. למה? כי התמיסה הזאת רק תגביר את הבצקת מוחית. התמיסה הזאת רק תגביר בצקת מוחית כי היא היפוטונית. ירידה ברמת הנתרן תגביר את הדליפה לחלל השלישי, תגביר את הבצקות. אוקיי? לכן צריך לתת אותה, צריך לתת אותה רק בדרך כלל למצבים של היפרנטרמיה, כשהיא לבד. אוקיי, תמיסות היפרטוניות, 3%. זאת תמיסה לא שכיחה, לא שכיחה, היא שמורה לשני מצבים. או להיפונטרמיה קשה. קשה זה אומר, קשה וסימפטומטית. זה בדרך כלל
אוקיי? כמו שאתם יודעים, אגב, היפונטרמיה זה עסק בפני עצמו. יש אנשים שבמאה 25 כבר נמצאים באמניאציה, ויש אנשים שבמאה 25 מתפקידים שלא קרה שום דבר. למה? מה ההבדל ביניהם? תוך כמה זמן בדיוק, תוך כמה זמן התרחשה אותה היפונטרמיה. אם אנחנו מדברים על מישהו שרץ מרתון ושתה 4 ליטר מים תוך כדי, אם נטרנש היה תקין, הוא נכנס למה? לווטר? אינטוקסיקיישן. הוא נכנס להרעלת מים. כלומר, ההיפונטרמיה שלו התרחשה בבת אחת, והמוח פיתח בצקת ועכשיו הוא בהרניאציה, בסדר? אז הוא יהיה סופר סימפטומטי. בסוף המרתון הוא יסיים את דרכו לא בהתייבשות, כצפוי, אלא בעודף נוזלים. עודף נוזלים, כן? אבל אם בן אדם פיתח היפונטרמיה בגלל הורמון, היפונטרמיה בגלל נגיד סיפור הורמונלי, זה יכול להיות SIDH למשל, SIDH זה עודף של אנטי-דיורטיק הורמון. ההתפתחות האיטית, והוא יהיה במצב יחסית סביר. לכן, ההחלטה על מתן 3% זה לא רק רמת הנטרן, אלא גם הקליניקה של החולה. עכשיו, מה בכלל התלבטות? אז תיתן לו וזהו. למה זו תרופה שהיא נחשבת לתרופה יחסית מסוכנת, במקומות שמקבלים את עצמם, נותנים אותה, בוא נגיד, ביחידה, או בטיפול נמרץ, או בנגיד פנימית מוגברת, או במיון, כלומר, תחת השגחה יחסית קפדנית. למה? כי אסור, בדיוק, אסור, כמו שנטרן לא טוב שהוא יורד בבת אחת, גם לא טוב שהוא עולה בבת אחת תחת טיפול, אוקיי? מה זה עושה? עכשיו, כן, מה זה היפונטרמיה? נוזלים שיצאו מתוך כלי דם לבצקות, ובנו בצקת תאית, נכון? איפה אותה בצקת תאית הכי מסוכנת? נגיד, בבוין היא לא נעימה, או בעבודה, אבל לא מסוכנת. במוח היא מסוכנת בגלל שמוח לא סובל, לא סובל בצקת, אין לו מקום, נכון? יפה. עכשיו, אותה היפונטרמיה בבצקת מוחית כבר קיימת. עכשיו אני שם מלח מרוכז בתוך כלי דם. מים מתחילים לחזור מהבצקות ישר לתוך כלי דם, כלומר, יש שיפט בחזרה. אבל השיפט המהיר הזה, יכול להרוס את מעטפת המיעלין של המוח עצמו. זה נקרא דמיילניישן, אוקיי? ואז זה יכול לגרום יותר נזק מאשר תועלת, נזק נוירולוגי. לכן, משתדלים להימנע משימוש בסדר 3%, הוא שמור רק למצבים של היפונטרמיה קיצונית, אוקיי? הוא שמור רק למצבים של היפונטרמיה קיצונית, אוקיי? גם אז לא מתקנים את הנטרן מהרמה הנמוכה לרמה תקינה, אלה מה מתקנים, מרמה נמוכה עד הרמה הנמוכה בינונית, מהיפונטרמיה קיצונית להיפונטרמיה בינונית, אוקיי? מה עושים אחרי זה? עוברים לסל מניפסטיישן, כלומר הטיפול בהיפונטרמיה קלה בינונית לסל מניפסטיישן, מוציאים את החולה, נותנים לו מה שנקרא תשלום ראשון יותר כבד 3%, עוצרים ועוברים לסל מניפסטיישן, בסדר? אז סיטואציה אחת זה היפונטרמיה. מה הסיטואציה השנייה שיכולים להשתמש בסדר 3%? כן, אגב זה אותו זה, כן. זה אותו זה, אבל אינלציות לא נכנסות פרנטרלית. זה אינטרלית, זה נכון, כי זה מייבש את זה. בצקת מוחית משנית לטראומה. כלומר, אם יש לחולה עם בצקת מוחית, נזק משני, ורוצים לתת לו אוסמוטיק דיורזיס, יש אומרים, יש כאלה שמעדיפים מניטול ויש כאלה שמעדיפים היפרטוניק סלן, כלומר ליצור לו היפרנטרמיה טיפולית, יזומה, רוצים אצלו היפרנטרמיה כדי לספוג בצקת מוחית, בסדר? טוב, אז זה הסופה החוץ. טוב. זה לא בול, זה עדיין צריך לתת את זה כמה שעות. כלומר, זה לא, ממש לא בפוש. אבל יש מקרים שזה חבר מושלמתים, נגיד, 50 סי בסדר, אבל לא סקית. לא שלושה, לא חצילית. טוב, עדיין עוד פעם, יש בזה גם תופעות ליבאי. כלומר, זה מישהו שמספיק מדורדר. בסדר? טוב, דקסטרוז 10%. בגלל שגלוקוז זה איזו, ברור ש10% הוא היפר, אוקיי? מתי משתמשים בזה? בעיקר בהיפונטרמיה,
בהיפוגליקמיה יותר קשה. טוב, בילדים זה אגב מנטנט של סוכר. טוב, עכשיו שתי תמיסות האחרונות שנשארו זה גלוקוס 5-7-0-9 וגלוקוס 5-7-0-45. עכשיו שאלה היא כזאת, קודם כל מה טיב התמיסה, אוקיי, איזוטוני, היפרטוני, איזה. אם אני לוקח עכשיו תמיסה שכתוב עליה 5-0-9, 5 זה איזו ו-7-0-9 זה גם איזו. אבל אתה יודע, תמיסה ביחד היפרטונית, למה? בגלל שזה גם וגם, אוקיי? אני לקחתי נפח אחד ליטר, אוקיי? נגיד אני לוקח עכשיו כוס מים, שם כפית מלח, אומר זה איזו. עכשיו לקחתי כוס מים, שם כפית סוכר, ואני אומר זה איזו. עכשיו לוקח כוס מים, שם כפית מלח וגם כפית סוכר. הריכוז הגלובלי, האוסמולריות, אני מקבל פי שתיים יותר גבוהה. אם אתם תסתכלו, כשתגיעו לעבודה, בשקית הזאת יש שם כמעט 480 אוסמולריות, אוקיי? זאת תמיסה היפרטונית. לכן, היא לא מתאימה למתן של fluid resuscitation, זה לא ליטר או שניים בהרצה, אוקיי? זה כמו לדחוף מנה עיקרית בבת אחת, אבל היא תמיסת maintenance מצוינת. 2-3 ליטר ביום, 100cc בשעה. תמיסת maintenance, זה סטנדרט, מה שנקרא בשפת העם, חצי סטנדרט. תמיסת maintenance, תמיסת החזקה מצוינת. 2-3 ליטר ביום בטפטוף איתי. מסתכלים רק מה רמת הנתרן של החולה. אם הוא יחסית גבוה, מספיק 0.45. אם הוא יחסית נמוך, שמים 0.9. אבל זו תמיסה היפרטונית. היפרטונית, אוקיי? 2-3 ליטר ביום. זה נקרא מנת החזקה לחולה, תלוי מה. 100cc לשעה, 2.5 ליטר ליום, תוקף 24 שעות, זה יוצא בערך 103cc לשעה, בוא נהיה קטנונים, נגיד 100, בסדר? טוב, אוקיי, אצלנו בית חולים נותנים את זה. יש לכם פה איזה סיכום, מה זה? טוב, מה זה? עכשיו דבר הבא, יש לי פה אקווריום של דגים, בסדר? אקווריום של דגים, אוקיי, מה יש באקווריום? יש דגים. יש מים. יש מים, כן, זה חשוב. אוקיי, יש מים. יש נתרן, יש כלור, יש גלוקוז, בסדר? אוקיי, וכל הזמן יש אינפוט של מים פנימה, ויש איזה ביוב החוץ, בסדר? יפה. עכשיו, מה היה חולה שלי? החולה שלי היה קודם היפוולמי, כלומר יום אחד באתי, ומצאתי שבריכה מרוקנת 30% ונשאר רק 70%, אוקיי? מה עשיתי בבהלה כדי להציל את הדגים? אני הוספתי פה אלבליינד, או סלין, או זה, או רינגר, למה? כי אני יודע שפחות או יותר מצב של הבריכה הזאת
כלומר, זה פחות או יותר מה שהיא מכילה, אין לי זמן עכשיו לקחת בדיקות ולברר מה חסר, מה לא, שמתי ומילאתי את הבריכה, זה fluid resuscitation. אחרי שמילאתי אותו בבעלה, מה עשיתי? טבלתי אצבע ובדקתי מה חסר, סוכר, מטרן וזה, ואז אמרתי, טוב, אני הולך לתת עכשיו נוזלים, maintenance, לתחזק את הבריכה הזאת, מה? קריסטלואידים, כל מיני, היפוטוני, איזוטוני וזה, אוקיי? אבל, יכול להיות שאותה בריכה התרוקנה בגלל דבר הבא, מים של בריכה לא נשפיכו פה בגלל דימום החוצה, אלא חלחלו לקרקע ונשארו כאן. אם אני עכשיו מוסיף לכאן מים, זה מחלקל לקרקע עוד יותר, כלומר הולך מחמיר את המצב, אוקיי? אני רוצה משהו שימשוך את המים האלה בחזרה לתוך האקווריום מהקרקע. ומי שעושה את זה, ולא סתם הראיתי לכם סרט של חוק סטארלינג, לא לבלבל חוק פרנק סטארלינג וסטארלינג. פרנק סטארלינג זה עבודת הלב, סטארלינג זה התנהלות הקפילר, אוקיי? אני רוצה לשים פה אלבומין שימשוך את הנוזלים האלה בחזרה, אוקיי? בגלל לחץ, איזה אמרנו? און קוטי. כלומר, אני צריך לתת תמיסה שהיא בעלת לחץ און קוטי. שזה, כן, הלחץ האון קוטי, הטבעי שלנו הוא מולקולות אלבומין. כלומר, לכן התמיסה שמכילה מולקולות גדולות כמו אלבומין נקראת תמיסה קולואידית. קולואידית, שהיא תמיסה סמיכה יותר, בעלת מולקולות גדולות יותר, שיש להם שני יתרונות. יש להם לחץ אונקוטי שהם מושכים את המים, אבל המולקולות האלה גדולות מדי בשביל לעבור בדליפה קפילרית. כלומר, אם נטרן, כלור, גלוקוז, הם בורחים לחלל השלישי באופן מיידי, המולקולה הזאת נשמרת בתוך כלי דם יותר זמן. אוקיי? לכן, קולואידים נותנים כאשר סיבת ההיפובולמיה היא בריחה לחלל השלישי. למרות שעוד פעם, למה לא לתת רק קולואידים? התשובה היא כזאת. בכל המחקרים שעשו מתן קריסטלואידים וקולואידים, כלומר תעשו מטה אנליזיס של כל זה ומה יותר טוב, קולואידים לא ניצחו. קריסטלואידים מקבלים, כלומר, האוטקאם, הפרוגנוזה של מתן קריסטלואידים, בדיוק אותו דבר. למה להשתמש בדלק משופר שאתה יכול למצוא בדיזל, מה שנקרא, אוקיי? קריסטלואידים זולים, נגישים, נמצאים בכל מקום, תפתח ותיתן, בסדר? לקולואידים יש גם חסרונות. הם משבשים את הרכב אלקטרוליטרי, הם עושים לספיקת כליות, אוקיי? אגב, יש עוד אחד דבר בקולואידים, הם משבשים תפקודי קרישה, כלומר, יכולים להחמיר את הדימום. לכן התמיסה הזאת, וכמו שאתם הבנתם, אנחנו הגענו לקינוח. אמרתי לכם, קינוח זה לא חובה. סלטים זה חובה, מנה עיקרית זה מנה חובה, למה? אחרי בשביל מה באתם למסעדה, אוקיי? אבל קולואידים זה לא חובה, מנת קינוח היא לא חובה. אם לחולה יש בריחה לחלל השלישי, אפשר לתת לו קולואידים ולעשות מחזור פנימי של הבצקות שלו לתוך כלי דם. זה דבר אחד, אוקיי? ואם לא, אז לא. עכשיו, אלבומין, שזו התמיסה הראשונית, אוקיי, הוא גם חומר יקר בהפקה, והוא גם, כמו חלבון זר, הוא אלרגני. לכן, במקום אלבומין, נכנסו לפעולה קולואידים, שהם קולואידים סינתטיים, שזה משפחת סטארך ומשפחת דקסטרן. גם הם לא בשימוש סופר נרחב, כלומר, אם אני נגיד סופר 100% נוזלים שאני נותן, נגיד במשך, לא יודע מה, שנות קריירה, 99% נתתי קריסטלואידים ואולי 1% נתתי קולואידים כמותית. כמה יוצא לכם לתת קולואידים? יוצא, אבל אתם יודעים, לא... כן. מיון פחות, כלומר קצת יותר, אם החולה ממש היפו אלבומינמי וכו', אוקיי? אוקיי, אז זה קולואידים, אוקיי? הם מרחיבים שוב.
הם מרחיבים חלל אינטרווסקולרי לא בגלל נפח שלהם, הנפח שלהם יחסית נמוך. נגיד, אתם יכולים לתת לחולה 50 cc של אלבומין. יש בזה בשורה מבחינת הנפח? ממש לא. אבל מה זה עושה? זה מגדיל את הנפח בגלל הניצול הפנימי של החולה. אוקיי? וזה כמו שאמרתי, אלבומין, שהוא אלרגני ויש את הבעיות, אבל סטאפ ודקסטרן זה הסינתטים, אוקיי? ושוב, גם אותם נותנים בכמויות מדודות. אין אי אפשר למשות maintenance לזה, בסדר? עכשיו עוד שאלה. באתי לאקווריום, מצאתי שהוא חוצה מרוקן, אבל יש עוד הפתעה, הדגים מתו. מה אתם נותנים? דם. כלומר, פה התשובה היא לתת מוצרי דם. כלומר, כל עוד חסר רק נפח ואלקטרוליטים, היה אפשר לתת את הנוזלים, או אלקטרוליטים כאלה ואחרים. ברגע שאין דגים, זה שאתם תתחילו למלא אקווריום במים, זה לא יעזור הרבה, אוקיי? צריך להוסיף דם. גם דם הוא מנת קינוח, למה? כי לפעמים כן, לפעמים לא. אם ההיפופולמיה של החולה הימורגית, אוקיי? יהיה דימום. ואם הגלובין ירד לערכים שלא מומלצים על ידי משרד הבריאות, נכון? לחיים. אז נותנים דם. אוקיי? עכשיו, יש עוד סיבה לתת מוצרי דם. למשל, יש לכם חולה שסובל מקוגולופתיה. כלומר, הפרעה בטיפולי קרישה בשפת העם. בסדר? ואני נותן לו פלזמה. לפלזמה יש שלושה מרכיבים. פלזמה זה נפח לכל דבר, כלומר, כנפח זה הולך טוב. גם נפח קצת יקר וזה, אבל כן. זה קולואיד לכל דבר, למה? כי יש בה אלבומין, נכון? ופלזמה זה קולואיד. ודבר נוסף, אוקיי, זה גם תפקודי קרישה. כלומר, אם החולה סובל מקוגלופתיה, גם פלזמה היא בעצם מתקן את המצב שלו. בסדר? משפר את העיניו ופיטיטי. אמרתי שיש שני פרונות. להם? כן, אמרתי כן. אחד, שזה ממחזר את החולה, כן? דבר שני, המולקולות גדולות לא ברוכות החוצה לעומת קריסטלואידים. זה יתרון השני. וגם שזה מדביר את החולה קריסה? לא, זה רק פלזמה. זה רק פלזמה. רק פלזמה. אלבומין לא עושה את זה, רק פלזמה, כן. אני יכול לתת טרומבוציטים שמשפר את תפקודי קרישה. לא טרומבוציטופניה, אלא טרומבוציטופתיה. למשל, או טרומבוציטופניה, שזה אומר לחולה חסר טרומבוציטים, או טרומבוציטופתיה, שזה אומר לא חסר טרומבוציטים, אבל הם לא עובדים. אז זאת סיבה לתת את הטרומבוציטים, את הסיות, כן. מה זה קריו? לא, מה זה קריו פרציפיטט? מה זה? לא, זה תרכיז תיקודי קרישה בלבד. זה פלזמה, אבל בלי אלבומין ובלי נפח. זה תרכיז תיקודי קרישה בלבד, כלומר נותנים את זה רק לחולה חסר תיקודי קרישה, כמו למשל מופיל. בסדר? טוב, אוקיי, לסיכום. אגב, שימו לב גם, שגם מבחינת דם, אחרי קורס, אתם מפסיקים להיות אנשי צוות, מבחינת נוהל של מתן דם בונצרת, והופכים להיות מטפלים. מה הכוונה הופכים להיות מטפלים? בנוהל של מתן דם יש שתי הגדרות, אין רופא ואחות, יש מטפל ואיש צוות. איש צוות זאת אחות שיכולה להיות רק חתימה שנייה, אוקיי? בלקיחת דם לסוג והצלבה, או שתי אחיות, שתי אנשי צוות, שתי אחיות מוסמכות, נותנות דם שכבר הגיע, אוקיי? מה עושה מטפל? מטפל יכול להיות לקחת דם לסוג והצלבה כחתימה ראשונה, כלומר, ופה אחיות בוגרות קורס על בסיסי משתוות בעצם לרופאים ולסטאז'רים, אוקיי? והם יכולים גם להזמין את הדם מבנק הדם, בסדר? אז שימו לב. כל הדברים האלה זה מה שהולכים לשאול אתכם כאילו בין היתר במבחן הממשלתי, שאתה עדיין לא חושבים עליו. טוב. אבל יש גם הרבה בית חולים. מה זה? בית חולים יכול להחמיא, כאילו לגרוע, או לא יכול להוסיף, כן. אבל אגב, בגלל זה היה קמפיין של פעולות ציוץ. טוב. גם כי בשביל זה צריך להוסיף.
אוקיי, לסיכום. חוץ ממניעת היפובולמיה בקבוצות סיכום, בסדר? אוקיי? מניעה זה חשוב. יש שם חולה בשוק היפובולמי וחולה שמבקש שתי, מה אתם נותנים קודם? נכון, למה? כי זה מניעת היפובולמיה. אבחון ומעקב, כמובן, שימו לב, דברים המרכזיים, מצב הכרה, סימנים חיוניים כמובן, מצב האור, תחוקת השתן, והיפובולמיות קשות רק קטטר ורק אורינומטר, כלומר לא שקית, למדוד בעוד 24 שעות, אורינומטר, אוקיי? כמובן מאזן נוזלי. פעולות ציוד, מה מותר? התקנת עירוי, לקיחת בדיקות דם, ופה, אם אתם עוד פעם, אם אתם קורס על בסיסי, כלומר זה לקיחת בדיקות דם לרבות דם לסוג והצלבה, בסדר? אוקיי, מתן נוזלים ראשונים, תנוחת החולה, אני מאמין שמותר לכם לשנות, נכון? אוקיי, איך משכיבים חולה ב... כן? טרנדלינבורג. למה טרנדלינבורג? כי טרנדלינבורג מגביר, עכשיו בצורה אינטליגנטית, בנוסח אינטליגנטי, הוא מגביר פרי-לואוד, נכון? מגביר CVP, בלי לשנות את הנפח האינטרווסקולרי הכללי. טוב, יש לכם פה קצת סיכום, זה יהיה במבחן. פסיכולואידים, פסיכולואידים, היפרבולמיה. טוב, היפרבולמיה זה די מצב תמונת ראים, של היפרבולמיה, של היפרבולמיה. אוקיי, שפה מדובר בהכנסה מוגברת של נוזלים, אגב, או של נטרן, גם נטרן יכול, למה? כי נטרן שהוא נכנס הוא גם מחפש עליהם, או התרוקנות של החולה, כלומר, התרוקנות מוגבלת, כלומר, הוא לא מפריש נוזלים, אוקיי? עכשיו, מה יכול להיכנס, כסיבות שכיחות להיפרבולמיה? טוב, אי ספיקת כליות זה ברור, כלומר, הברז החוצה, הביוב הוא סגור, לכן הנוזלים רק מתמלאים, זה דבר אחד. עכשיו, בואו נסתכל על אי ספיקת לב, בסדר? למה אי ספיקת לב גורמת להיפרבולמיה? בואו נצייר שוב את הסכמה הזאת. בואו תסתכלו. יש לי פה דבר הבא. אני עכשיו מרחיב את הסכמה הזאת קצת, אני שם לב ימני. רייט, מסלול ראייתי, ריאות, לנג, זה לב השמאלי, זה צד האורכי, כאן כמובן נמצאת הכליה, וכאן זה מסלול עברי. עכשיו בואו נסתכל על אי ספיקת לב, אוקיי? אי ספיקת לב, נגיד, התחנה הזאת לא עובדת. מה זה כליה שם? כן. סוף שלא ביקשתם ליישר את הכתב. לב ימני, לב שמאלי, עורקים, כליה, ברז החוצה. לב ימני, ריאות. בסדר? נגיד בן אדם סובל מאי ספיקת לב שמאלית, זאת אומרת, אי ספיקת לב שמאלית, שזה אומר כאן בכביש שעובר מבריד לעורק, יש חסימה. ולכן, לא כל מולקולות מים שמגיעה פה, היא מצליחה ביעילות לעבור לכאן. כלומר, החולה בוורידים למיניהם הופך להיות היפרבולמי, פרי-לואוד יותר גבוה, לעומת זאת, קרדיאק אאוטפוט יותר נמוך. עכשיו, במנגנונים שדיברנו קודם, אמרתי לכם, שהכליה עושה ויסות מאזן נוזלים על סמך האינפורמציה שמקבלת מעורק, נכון? מה מקבלת כליה הזאת? הכליה הזאת מקבלת היפו-פרפיוזיה. ירידה באספקת הדם לכליה, למה? כי הלב השמאלי לא עושה את העבודה. כליה, כמה שהיא מתוחכמת מבחינת המנגנונים שלה, היא אחבלית ב... ראייה של המצב הכללי. למה? כי היא רואה את זרימת הדם שהגיע אליה, היא רואה את זרימת הדם מאוחר, היא אומרת היפובולמיה. מה בהיפובולמיה יודעת לעשות בצורה הכי מתוחכמת? להפעיל אלדוסטרון ולהפעיל את אנטי-דיורטיק הורמון. כלומר, מה שהיא עושה, היפובולמיה סבבה, מחזירים
מחזירים לדם, כלומר לוורידים, את כל מה שהולך לשתן. את כל מה שהולך לשתן. כלומר, בשתן מתפתחת אוליה, והנוזלים מצטרפים לפקק שעומד בפני הלב. כלומר, מתחילים להרחיב את, את הוורידים. ואני מקבל תכלת, טוטלית, אני מקבל היפרבולמיה. לכן גם אי ספיקת לב תגרום להיפרבולמיה, בדיוק במנגנון הזה. לא רק שהשתנה החוצה לא מספקת, הכליה בטעות עוד מחמירה את זה. למה? היא אומרת, חסר נוזלים, אז אני מגזירה עוד יותר. למרות שבפועל לא חסר, אוקיי? ואז, אגב, משנית תתפתח גם את ספיקת כליות, וזה גם מחמיר את ספיקת לב, אמרנו למה? כי על פי חוק פרנק סטארלינג זה מנפח את הלב עוד יותר. בסדר? אבל כאילו איפה הוולמיה הוא בצד הוורידי, הוולמיה הוא בצד האורקי, נכון, אבל אם אני מסתכל כמה דם יש בצד האורקי, 13%, כמה רוב הדם יש בצד הוורידי וכפילרות, כן. אז סך הכל זה הולך להיות, כן, אוקיי? אז גם אי-ספיקת לב. עכשיו, אי-ספיקת כבד, אוקיי? פה צריך לזכור שאי-ספיקת כבד זה אומר לחץ פורטלי גבוה, נכון? לחץ פורטלי גבוה. לחץ פורטלי גבוה זה אומר שהנוזלים שנמצאים ואמורים להתנקז אוקיי? כן, לא, פורטל וין כן, מאיפה באים הנוזלים לפורטל וין? יש רק מקום אחד ממערכת העיכול. כלומר, כל מה שנספק בתוך מערכת העיכול בצורה מאוד מאוד הגיונית, אוכל, אולי לאן הולך? לכבד, נכון? נכון לכבד. אבל אם החולה סוחב משחמת או מהיפרטרופיה אחרת של זה, אוקיי, הכבד לא נותן לנוזלים האלה להיכנס, אוקיי, ולכן ההחזר הוורידי עוד לפני הכבד הופך להיות מאוד מאוד גדוש. זה נותן את התמונה של מיימת ובצקת בפרק גוף התחתון. לכן גם אי ספיקת כבד בצורה יחסית יכולה לגרום להיפרבולים. מה זה? אבל לא בתוך כלי דם. לא, היפרבולמיה זה עודף בכלי דם. עכשיו כן, הפרק גוף התחתון יהיה מפוצץ בנוזלים. למה אנחנו רואים למשל קפות מדוזה? כי זה עודף של הנוזלים בתוך ה... כן, אתם יודעים מה הסיפור של קפות מדוזה בכלל? למה קוראים לזה קפות מדוזה? זה לא... ואגב, אנחנו עוד פעם צריכים ללכת ליפו בשביל זה. כן, למה קוראים לזה קפות מדוזה? והסיפור הוא של יפו. טוב, קודם כל, מה זה? כאן זה מיתולוגיה יוונית, זה לא מיתולוגיה יהודית ולא ערבית, זה יוונית פרופר, בסדר? הייתה מפלצת, שבהתחלה הייתה בחורה טובה, אבל מישהו הפכת למפלצת, אוקיי? קראו לה מדוזה, מדוזה גורגונה. מה האופיינית על אותה מפלצת? אוקיי? היו נחשים הראש, כלומר, במקום שיער היה נחש. בסדר? נחשים, זה. מה עוד היו מהסגולות שלה, דבר נוסף? שהסתכלה על מישהו, הייתה מאבנת אנשים במבט. כלומר, זהו, זה הסיפור. עכשיו, רצו להיפטר ממנה, שלחו לשם בחור מיוון, קראו פרסאוס. אמרו לו רק דבר הבא, ניתן לך, בדיוק, אנחנו ניתן לך חרב, תוריד לה את הראש ואל תסתכל אליה. בסדר? למה? תסתכל את הקשר אבן לידה. מה הוא עשה? הוא התקרב אליה כשהיא ישנה, הוא הסתכל לתוך המגן שנתנו לו ראי, הסתכל, הוריד לו את הראש, שם בשקית. מה צריך לעשות עכשיו? לחזור ליוון, נכון? אבל הדרך ליוון, העברה היא מעל נמל יפו. מה הוא ראה ביפו? כשהוא טס, אוקיי? היו לו גם כנפיים, כאילו, סנדלי כנפיים. הוא ראה בחורה מרותקת לסלע, כן, בכניסה לנמל, בדיוק. וכמו שקורה בסיפורים, הוא החליט שהוא לא יכול לבוא לסדר היום בדרך ליוון, הוא צריך מישהו שיקח איתו, ישתף את הפעולה בחופש, כן. כן. הוא ירד למטה, הוא החליט לשחרר אותה, ואז הוא ראה מתחרה. בעצם מה הייתה בחורה בחורה? הייתה לא סתם, הייתה בת מלך, אוקיי? ועכשיו, העיר יפו סבלה מתופעה הבאה. בים הייתה מפלצת שכל יום יצאה מהים ורצתה טרף. נותנים לה טרף, הכל בסדר, הולך ל-24 שעות, אפשר לחיות. ומחרת עוד פעם. מה שאמרו, ניתן לה פעם אחת בת מלך, אולי יהיה שקט כמה ימים, ויתקו בת מלך, אוקיי? יותר שווה. אוקיי? ומפלצת יצאה החוץ. עכשיו, תרסה אותי לכם לא ממש אהב את זה.
כי הוא הרגיש התחרות מאוד מאוד עזה, אוקיי? ואז הוא הוצא את הראש של מדוזה, עירה למפלצת, מה קרה למפלצת? התאבנה. התאבנה, והסלעים האלה בנמל יפו, עד עכשיו קוראים להם סלעי אנדרומדה, המפלצת שרצתה לטרוף את אנדרומדה. אנדרומדה קראו לזה בחורה שהייתה מרותקת. כמו שאתם מבינים, הבחורה עברה לסקית בדרך סתם. בדרך ליוון, בסדר, הם חיו באושר באושר, ובנמל יפו השאירו לנו סלעים. זה קאפות מדוזה. קאפות מדוזה זה הוורידים המורחבים על פני הבטן. למה? כי הלחץ הפורטלי הגבוה שלא נותן לנוזלים לזרום דרך הכבד, הנוזלים האלה מחפשים את דרכם בוורידים קולטרליים ומוצאים את זה על פני הבטן. בסדר? לסיכום, אי ספיקת כבד זה גם היפרבולימיה. עוד שתי הפרעות הורמונליות שיכולות להסביר היפרבולימיה. תסתכלו. באזור הזה, אמרתי לכם בשלב שוב לשון, עובדים אלדוסטרון ועובד ADH. אם יש עודף אלדוסטרון או עודף ADH, זה יגרום למה? לספיגת יתר, לריאבסורציה מוגזמת של הנוזלים, שגם תתבטא באוליגוריה והיפרבולימיה. ADH, עודף של ADH נקרא SI, סינדרום אוף אינאפרופריאט, SI, ADH, SI ADH, אנטי דיורטיק הורמון, SI ADH, סינדרום אוף אינאפרופריאט ADH. מתי זה קורה? כן, מתי זה קורה? זו תופעה שהיא משנית בדרך כלל לפיטואיטרי טיומור, להיפופיזה, לאדנומה של היפופיזה, או שזה יכול להיות גם לפעמים במחלות ריאה, כמו סרטן ריאה ו-ARDS, גם פנימוציטים גם יודעים לייצר ADH. מה זה? כן. אז בגלל זה אני אומר, במחלות ריאה מפושטות, כמו סרטן או ARDS, זה גם יכול להיות, או ADH, ומחלה שמייצרת עודף של אלדוסטרון, נקראת קושינג דיזיז, כלומר, פעילות יתר של בלוטת האדרנל. אוקיי? אז שני מכם, בקיצור תזכרו, שלוש הספיקות, שתי הפרעות הורמונליות. לב כבד כליות ו-SIDH פלוס קושינג. טוב, עכשיו סימנים של היפרבולימיה, בוא נסתכל ככה. לחץ הידרוסטטי גבוה, בעיקר בוורידים, לכן CVP יהיה גבוה. אם זה לא בספיקת לב, הוא יכול להיות גבוה גם בעורקים, ארטריה בלאד פרשר. אוקיי? החולה מן הסתם יהיה בצקתי, מה שנקרא פיטינג אדמה, בצקת גומתית. כלומר, הוא יהיה בצקתי בכל מקום, אבל הבצקת המרכזית שלו, מסכנת החיים, תהיה בריאות. אוקיי? שכלומר, בצקת בקרסוליים היא לא נעימה, אבל בצקת בריאות היא כמובן בצקת קטלנית. אוקיי, למה? כי היא עושה, למדתם כבר נשימה? ויקיומיסמיץ' משהו? כן. כי היא עושה ויקיומיסמיץ', היא פוגעת מים שנמצאים פה, פוגעים בוונטילציה, ריאתית. בסדר? טוב, בואו נוריד את זה. אוקיי. טוב, ככה, אז יש לחולה היפרבולמיה, עלייה במשקל, מאזן נוזלים חיוביים, הרחבת ורידי צוואר, מן הסתם עכשיו, הרחבת ורידי צוואר זה הביטוי לפרילוד גבוה ול-CVP גבוה, נכון? הרחבת ורידי צוואר זה הביטוי לפרילוד גבוה ול-CVP גבוה, כלומר זה מה שאני יכול לבומדן פיזיקלי להגיד לכם ש-CVP מעל 12. אבל זה הביטוי שאני יכול, ב-CVP זה אומר לתת לזה ביטוי מספרי, ופה זה לתת לזה ביטוי באומדן פיזיקלי, אוקיי? כלומר, כמה זה צריך להיות? אם אני משקיף חולה 45 מעלות, הדופק צריך להיראות בגובה של 3-4 סנטימטר. מעל 3-4 סנטימטר זה נקרא הרחבת ורידי צוואר. בסדר? רגע. למה הכיסא שלך לקרוא? עכשיו, גודל של תיק כמובן,
שזה עוד פעם, אם אתם רוצים לדעת היפרבולימיה, תעשו אומדן נשימה, אוקיי? תעשו אומדן נשימה, שיש לנו פה ככה, הכולה דהיפנאי ודיספנאי, אוקיי? בריאות אתם תשמעו קריפיטציות, קריפיטציות זה רשרוש של האוויר שעובר בין נוזלים, אוקיי? יש קריפיטציות גסות, יש קריפיטציות עדינות. יש קרם, יש פוזר, אני לא הצלחתי להפעיל רמקול של המחשב. זה קיים פה אופציה כזאת? Reabsorbed in the small and large intestine.
כמה זה פה? זה המקסימום שאני יכול Consequences of consequences. Each hour, 3% of the total rainfall is reaches the vessels and enters the lymphatic system. This fluid is then recaptured by the system. זה אגב תורת סגדה שאמרתי לכם שהוא חוזר לבין הקו. Under normal conditions, everything that leaks from the vasculature is picked up by the lymphatic system. However, when this fails, the result is edema. The physiological mechanisms of edema on tissues include decreased capillary oncotic pressure due to loss of plasma proteins. Increased capillary filtration pressure. Increased capillary inflammatory due to diminution of the endothelial glycocalyx. Edema in the tissues leads to impaired oxygen and metabolism. ברגע שהנוזלים יוצאים החוצה, זה מתחיל למחוץ את כלי דם עצמם ולימפה. Obstruction of capillary blood flow and lymphatic drainage. Disturbed cell-to-cell interactions. And distorted tissue architecture. Clinically, edema in the tissues presents as swelling. For the legs and feet, this venous overload results in brawny, pigmented skin. And pressure ulcers may appear, especially in areas such as the heel. Inadequate blood flow can lead to impaired wound healing, and skin punctures may appear to be as a result of leaking interstitial fluid. Edema may then contribute to progressive organ dysfunction, including gastrointestinal function, kidneys, lungs, and the brain. Okay, בצקת אידרוסטטית בדרך כלל לא זורמת למוח. מה שזורמת למוח זה בצקת אוסמוטית בגלל היפונטרמיה. הבצקת מאובר, בדרך כלל לא זה, אבל לריאות זה הולך בקלות, אוקיי? ולכן הדבר המרכזי זה כמובן בצקת ריאות. אני מקווה שאני אצליח להשמיע לכם את הקרקוס. מה אני רוצה? לאן קרקוס, אוקיי? בסדר? יש שם פה סרט גם איך להרכיב פרקט, אם יש שרוצה, זה כלול בתוכנית הקורס. טוב. שאלה. או. נעשה לך אין. לא. הקרפיטציות שאנחנו שומעים בצקת ריאות, כן. קודם כל דוץ כמובן, אבל יש להם מיקום דוץ שהם... דוץ בוץ, כן. דוץ דלי בו זמני, כן. דוץ בוץ, כן. אבל הם מפשטות או שיש להם אזורים? כן, בעיקר, כן. עוד פעם, אם זה בצקת ריאות קרדיוגני, החולה יושב, נכון, וזה מצטבר בעיקר בבסיס. תסתכלו פה, הנה. זה כאן. עכשיו, עד כדי כך, שלפעמים בצקת ריאות כאן, היא יורדת לאזור של תפליט. ופה, בצקת ריאות, זה בריחה בכל אלוויולה ואלוויולה, זה בריחה פרטית. תפליט זה בריחה ציבורית, למה? כי זה מצטבר בין עלי הפלאורה, אוקיי? לכן בצקת ריאות הזה, אבל בצקת ריאות קרדיוגנית היא יותר בבסיסים, פחות באפקס. לעומת זאת, בצקת ריאות לא קרדיוגנית, איך קוראים למחלה הזאת? ARDS, Acute Respiratory Distress Syndrome, היא הפאצ'ים האלה, הלבנים, יכולים להיות גם למעלה, כי זה לא תלוי בלחץ היטרוסטטי. זה מתפתח איפה שיש דלק, איפה שזור דלקתי. לכן בצקת ריאות לא קרדיוגנית, שלא נובעת מספיקת לב, יכולה להיות גם למעלה. טוב,
אוקיי, אז אחרי שדיברנו על הסימנים, ישנה עלייה בלחצי דם, שינויים בדופק, בדרך כלל כלפי מעלה, כי יש מצוקה נשמתית, עלייה ב-CBP, גם בדיקות משתנות פה, שוב, זה תלוי. אם זה תוספת של נפח בלבד, תהיה ילידה בכל מה שמלבד בריכוזים, כמו עם התוקרית, אוריה ו-BUN, וירידה באוסמולריות של הפלזמה. אבל זה עוד פעם, זה לא תלוי, זה לא רק. לפעמים יש היפרבולמיה גם בלי. הערכת מצב, טיפול באטיולוגיה ספציפית. כלומר, אם זה הפרעה הורמונלית, צריך לטפל בהפרעה הורמונלית. אבל טיפול סימפטומטי בהיפרבולמיה עצמה, זה כמובן מתן משתנים, הגבלת נוזלים ונטרן, ואם יש היפרבולמיה בלתי נשלטת, בגלל שכליות לא עובדות, כמובן עוקים לדיאליזה. אוקיי? אגב, עוד פעם, אני לא מדבר על דיאליזה קבועה, כמו נקרא לפיילר. גם טיפול נמרץ, יש לא מעט דיאליזות תכופות, כי כרגע הוא לא מפנה נוזלים, ואולי הכליות יתאוששו בהמשך. טוב, טיפול סיעודי מאזן נוזלים, שקילה, בדיקת בצקות, אומדן נשימתי, כמו שאמרנו, השכבה מוגבעת, כי פה אנחנו רוצים להוריד פרי-לואוד ולא לעלות פרי-לואוד, כמו בהיפוגולמיה, וכמובן על הכל פולגים. טוב, זה כבר נעשה, אנחנו נמצא עוד איזה שעה וחצי, מדבר על התחומית. תודה שנשארת.